זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו. כל בית ישראל בהמוניו קשורים אל מקום המקדש, אשר בו מתקיימת השנה תפילה לכאורה מצומצמת של יום העצמאות. אבל כל ליבותיהם של כל בני ובנות ישראל בעולם כולו קשורים אל המקום הזה, אל שריד בית קודשנו, ומודים לקדוש ברוך הוא ביחד על החסדים ועל הנפלאות אשר עשה עמנו בדור הזה. 72 שנה, זהו זמן משמעותי ביותר. 71 חברי סנהדרין היו, אבל לפעמים במשניות מוזכר גם 72, כדי להוסיף גם מופלא שבבדין, חכם מיוחד שערכו כערכו של כל הסנהדרין כולה. כך גם אנחנו מגיעים בשנת ה-72 לפלאות, הנהגות שאין אנחנו תמיד מבינים אותם, אבל הקדוש ברוך הוא יודע מה שהוא עושה ומה הוא מחולל באומתנו. השם של 72, שם אבא, היה השם שלפי ספרי המקובלים היה האחראי, והיה זה שדרכו נעשתה קריאת ים סוף והשלמת הגאולה ממצרים. כך בדורנו אנו, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא בא אלינו באב הענן, 72. אב, מידת החסד, חסד בגמטריה 72. כך שאנחנו מגדילים את ציפייתנו שמתוך מדינת ישראל, עם ענני שמיה כבר אינה שתה, שיבוא משיח צדקנו על גבי הענן, ויאמר סוף סוף לכל בית ישראל, שובי בתולת ישראל, שובי אל עריך אלה. כאשר נצא ממסגר ההתכנסות לתוך הבתים, אנחנו נעלה אל בית תפארתנו וקודשנו, ונודה לקדוש ברוך הוא על גאולתנו ועל פדות נפשנו. חג שמח לכל בית ישראל ולעולם כולו.